כמה אנחנו במגע קרוב ומלא עם המציאות. חלקנו נמצאים באמצע. לא לגמרי נודדים, אבל לא לגמרי 100% קולטים את מה שיש. וגם פה אנחנו מחדדים ומלטשים את תשומת הלב שלנו. אז יכולת להרגיש אולי גם נעים מהחוויה שלך, נכון? זה המחסום הכי גדול. הרבה נתקעים במקום של הנעים. תהיה זהיר מהמקום של הנעים. במקום של הנעים לא מתפתחים. מאוד נעים שם. גם אני אוהב מדי פעם. להיכנס למקלט הפנימי, איזה כיף. העולם מת. כלום. אבל אם אני רוצה לקום מהמקלט הפנימי לתוך החיים, אני חייב לחזור לראות מה מולי ואיך אני פועל נכון. ובשביל זה אני צריך כבר לא רק רוגע, אלא צלילות. רוגע וצלילות לא אותו הדבר. אז אתה בר מזל שיש לך כבר את החלק של רוגע. יש פה הרבה אנשים שמקנים בך כרגע, כי אין להם את הרוגע. תרים את הרמה, תלטש את הרוגע למקום צלול, כי זה יביא אותך לפעול נכון. אז אנחנו אומרים, ברמה הפשוטה זה מאוד פשוט להגיד, רעב אוכל, עייף הולך לישון, כן, לא כזה מבריק. אבל ברמה יותר גבוהה אתה תלמד להיות אינטואיטיבי וספונטני. זה נקרא לרקוד עם המציאות. לא משנה מה המציאות מובילה, זה כמו אומן לחימה טוב. הוא רוקד עם המציאות. אתה יודע, לפני כן הוא לומד את כל הקטה, את כל הפעולות. כשהוא עולה לקרב הוא חייב לשכוח. רק להיות. זה ריקוד.